עכשיו לזירה החשובה ביסוד ביותר המקרר. גם המיקרו חשוב. הלאה, מגניב, אני משתקפת במיקרו. חייכו, תחייכו, זה קלוז-אפ לתא אחרת. מי מסתובב בסלון, וכל הזירה קודם, הולכת אחורה. וואו, מישהו גנב לי את ה... את השקע, לתקע, הנה גיליתי. זה פתח, אחרי שהוא כבר עבר את טרנסניסטריה. פסנתר שעומד יתום. אני אעשה לפרח קלוז-אפ, למי אני את... עוד, לא צריכה לנסוע לאודו, נצא מזה, ביי. זהו, הגענו, נלך לשמוע את הציפורים, כלב נובח.